עכשיו אנחנו מארחים באולפננו בירושלים את נחמה לב, אחותו של סמל ראשון בנימין לב, שנפל בשמחת תורה, נפל בקרב הגבורה באותה שבת קשה, ואתם עליתם מצרפת לפני 15 שנה, נכון? נכון. ההורים שלי והמשפחה חזרו לצרפת, ובנימין בעצם נשאר בארץ, והחליט שהוא רוצה להתגייס, הוא החליט שהוא רוצה להיות לוחם, ועשה הכל בשביל באמת להתגייס ליחידה שהוא נמצא בה היום. עבד קשה, ובסוף, כן, היה אחד מהטובים ביחידה שלו בצנחנים. מה מביא, עוד מעט ניגע גם איך זה קרה ומה התרחש שם, מה מביא משפחה, מה מביא אדם צעיר כמוהו לעזוב הכל, כן, לעלות לישראל, ואחר כך גם לבחור להיות חלק ולהתגייס לצבא הגנה לישראל במקום הכי רגיש ומסוכן. זה משהו שלומדים בבית, מתחנכים עליו מהבית? אני חושבת שכן, זאת תחושת השליחות של אנחנו עם ישראל, ואנחנו ערבים זה לזה, אנחנו צריכים לשמור אחד על השני, והוא מרגיש שהוא במקום שהוא יכול לעשות את זה, ומהמקום הזה הוא רצה להתגייס. מה מתרחש באותה שבת? איך אתם, מהתחקיר שאתם ערכתם וניסיתם לברר, איך נפל בנימין? אז באמת תשאלנו הרבה חברים, וביחד עם החבר שהיה איתו באותו כוח, בעצם מגיעים לכפר עזה, ובדרך כבר מתחילים לראות הרבה גופות על הרצפה, מתחילים לשמוע פיצוצים, מתחילים לשמוע יריות, מבינים שהמצב הוא לא רגוע והוא לא רגיל כמו שהם מכירים בדרך כלל. מגיעים לכפר עזה, לכניסה, פורקים מהרכב, מתחילים ללכת ברווחים, ואחרי בערך 800 מטר הם מותקלים על ידי מחבלים. הם נשכבים, מתחבים בתעלה, בתעלה שהיא בעצם ליד הגדר. כמובן שכל הגדרות פורצים לחלוטין. פורצים לחלוטין, נשברו על הרצפה. ומתחיל ירי בעצם משתי כיוונים. זאת אומרת שהייתה שם חוליה של מחבלים. איך שהם נכנסים בעצם באותו מקום, נופל שם חייל. ואחרי כמה דקות גם נפצע חייל. אז החובש רץ כמובן לטפל בו, לנסות להציל אותו, והבעיה היא שהם נמצאים במקום יחסית, הם נמצאים במקום יחסית חשוף, ומקבלים עדיין ירי עליהם, שורקים מעל הראש שלהם. אז בנימין לא חושב פעמיים, הוא מגיע, הוא משנה, משפר עמדה, ובעצם רוצה להרתיע את המחבלים, אולי לפגוע בהם. הוא מדלג שוב למאחורי כמה רכבים, ובעצם במהלך הדילוג הוא מקבל כדור, ובאותו רגע הוא ממשיך לתפקד כרגיל, לא, זה לא נראה שהוא מרגיש את הכאב, ובאמת מנסה עדיין לתפל, לעזור לחובש, ואחרי זה הוא אומר להם, תשמעו, אני פצוע, וחברים שלו מנסים לראות מה הבעיה איתו, הם לא מוצאים מיד את הפציעה. הם רוצים לפנות אותו לבית החולים, וכמובן שאין אמבולנסים ואין שום רכב שיכול להביא אותם. אין לי מי לדבר שם באותן דקות, באותן שעות. בלגן, כאוס טוטלי, גם האמבולנסים עצמם שרצו להגיע נתקלו בחוליות. זאת אומרת, הם עצמם רצו נכון. לבוא לעזור, אבל גם הם היו בסכנה. זאת אומרת, הקיפו אותם מכל הצדדים. ופתאום הם רואים רכב שמגיע אליהם, רכב אזרחי, ובן אדם שיוצא, הוא נראה אילם, הוא לא מדבר, והוא אומר להם, והוא עושה להם ככה עם היד, תבואו, ואפילו הוא מסמן להם כזה לב. בגדול, הוא מסמן להם, בואו, אני אבוא לעזור לכם, אני אביא אתכם לבית חולים איפה שצריך. אז החובש עולה, ובנימין מעלים אותו גם מאחורה, עדיין פצוע, ומתחילים לנסוע. ביציאה לכפר עזה יש שם מחסום צהלי, והוא עושה איתם תאונה.
כמעט נתקע בהם ממש חזק. אז החיילים שהיו שם, הם פותחים את הדלת, אומרים לו, מי אתה? שלום. תזדהה. אז החובש אומר להם, אני מכיר אותו, כאילו הוא בסדר, הוא מישהו מיישוב, כנראה אילם, אני חושב שהוא בסדר. אומרים לה, אנחנו בכל זאת נתחקר אותו. לאחר מעשה מתברר שהוא היה מחבל מחמאס, שרצה בעצם לקחת את בנימין, שכבר באותם רגעים כבר נפח את נשמתו, ואת החובש, והוא רצה לקחת אותם איתו לעזה, או שהוא קיבל רגליים קרות. זה מטורף מה שאת מספרת. זאת אומרת, בזמן שהם מטפלים, שהחובש מטפל בבנימין, בא מישהו, ואנחנו חושבים שזה איזשהו אור בקצה המנהרה, בואו אני אקח אתכם לבית החולים, ועוד מסמן להם לב, וזה מחבל שבעצם רצה להמיס אותם, ולקח אותם בדיוק. לתוך חיי עזה. בדיוק, הוא מרוויח מזה הכל, הוא יכול לעבור במחסומים, אף אחד לא ישאל אותו שאלות, יש איתו חיילים מצהל, והוא מגיע עם שתי חטופים. וזה רכב ישראלי שהוא כנראה גנב מהאזור. זה רכב שהוא גנב מתוך, כנראה מתוך כפר עזה. זה מטורף, אז גם הוא ניצל מחטיפה, מה קרה בסוף שם עם אותו מחבל? לקחו אותו לחקירה. וצריכו לעצור אותו. ובאותו רגע כבר הגיע הרופא שקבע את המוות, והם נשארו שם, כאילו החובש נשאר שם, ו... החברים המשיכו להילחם, המשיכו בכפר עזה, הם הורידו את המחבלים האלה, את המחבל שפגע בבנימין, ואחרי 3 ימים, משהו כזה, הם סיימו שם את הסיפור. כן, מטורף. תגידי, נחמה, איפה הבשורה תופסת אותך? אני הייתי בתאילנד. במקום הכי, כן, קוראים לו גן עדן. זה הפך מ-100 ל-0. זה, היינו בשבת בבית חב"ד והייתה אווירה ופתאום אנחנו מגיעים לארוחת סוכות, היום האחרון בעצם, וכולם מתחילים לדבר שיש הרוגים ואני שומעת שיש 30 נהרגים, 70 נהרגים, ואני אומרת, טוב, אנחנו מדינה שאוהבת להגזים, זה בסדר, זה ממש לא 70, וזה באמת ממש לא היה 70. ולאט לאט אני מתחילה לחשוב עליו, ואני אומרת, טוב, פעם אחרונה שהוא דיבר איתנו, הוא לא היה באזור, אין סיבה שהוא ילך לשם. אני בכל זאת כותבת לו, מתקשרת, ואני רואה שהוא לא עונה, אז אני אומרת לו פשוט, ואני רואה שהוא מקבל את ההודעות, שתי ויים. אז אני כותבת לו, תתקשר אליי כשאתה רואה את ההודעה, תחזור אליי. באותם שעות הוא כבר לא היה בחיים. בדיעבד, מסתבר שההודעות האחרונות שלנו בוואטסאפ, זה כשאני טסתי, והוא אמר לי, נחמה, לא הספקתי לראות אותך, אז ביי. סתם נתראה בארץ. זה היה המילים האחרונות שהוא אמר לי בעצם. ואז בטח אני מניח שזו טיסה מסויטת מתאילנד, מפוקט. דרך דובאי. כן. זה מסע כואב מאוד. עד שפוגשים אותך הקצינים בשרבול של המטוס. נכון. הטיסה הכי נוראית שהייתה לי בכל החיים. כן. איך המשפחה, איך ההורים מתמודדים? בארץ היום או שהם בצרפת? ההורים בצרפת. אנחנו עשינו את הלוויה פה בארץ בחלק מהשיבה, ואז המשכנו את השיבה בצרפת, כי בעצם יש גרעין משפחתי מאוד גדול שם, וקהילה, ש... בעצם היה להם נוח לעשות את זה גם חלק בבית. כל המשפחה, כמובן, דודים, דודות, כולם הכירו את בנימין מאז שהוא תינוק. כולם בהלם, בשוק טוטלי. וההורים שלי, אפשר לומר, התעשתו ולקחו את האנרגיות, את העוצמות האלה, ופתחו בסדרה של מבצעים, מבצע תפילין, מבצע הדלקת נרות, וממש פועלים עד היום בכל הכוח. יש איזה דרך לסיום לך, מה שאת חושבת, שאפשר להנציח את אחיך הגיבור שנפל בקרב הזה על יישובי עוטף עזה? אני חושבת שאנחנו כולנו צריכים ללמוד ממנו, כי הוא באמת היה דוגמה של בן אדם חזק, עוצמתי, ו...
עם זאת, שומר על, על השקט ועל העוצמות שלו, ומקרין החוצה בעצם רק את האופטימיות ואת הטוב. גם, זה התבטא גם במשפחה וגם בצבא, כולם אומרים את זה עליו, שהוא בעצם אפשר תמיד להישען עליו, והוא יכול בכוחות עצמו בעצם לעבור כל מכשול, ופשוט ללמוד. להיות אופטימי, להיות אופטימי ולראות את הטוב. זה מה שאנחנו צריכים לזכור מבנימין, גיבור ישראל, שנפל בקרב. אני רוצה מאוד להודות לך, נחמה לב, שהגעת כאן לאולפן, ושיהיו רק בשורות טובות. אמן.